קצת מאותגרת זום, אז אני מעת לעת אולי אצטרך עזרה. אז נעים מאוד לכל המשתתפים, ותודה שפיניתם זמן ככה לשעת אתנחתא בתחום שיכול להיות משיק ומעניין את כולנו, אם ברמה האישית ואם גם ברמה המקצועית. אני עוסקת בתחום כבר 25 שנים. ובנוסף לעבודתי כעורכת דין, אני מכהנת כיושבת ראש ועדת ביטוח לאומי בלשכת עורכי הדין בפורום הארצי, וכיושבת ראש ועדת שכר טרחה, ואמונה בין היתר על כתיבת ניירות עמדה בנושאים של הביטוח הלאומי וגם של שכר טרחה. יום ככה, יש לנו שעה, אז אני אשתדל להרביץ תורה ככה ב-40 דקות, ואחר כך לתת זמן לשאלות. ואם אתם רוצים, אפשר לכתוב שאלות בינתיים בצ'אט, ואחר כך אני אעבור על השאלות, ואני אראה, ואני אתן תשובה למה שלא עניתי במהלך ההרצאה הקצרה, יש לומר. אז בעצם, מה זה היעדרות מעבודה מחמת מצב רפואי? כולם חושבים שזה תאונת עבודה, כולם חושבים שזה מחלות וכאלה, אבל לא רק. ונכון שיש את הביטוח הלאומי שהוא זה שאמור לאגד את הזכויות, אבל כשאני ניגשת לאירוע שהוא אירוע רפואי שמייצר משבר תעסוקתי, אם זמני או אם לצמיתות, אנחנו בוחנים את כל הזכויות של הלקוח ורואים מה הדרך הנכונה שמתאימה למקרה הספציפי. זאת אומרת, אין חליפה אחת, יש מישהו שממש שנייה לפני גיל פרישה שמתאים אירוע אחד, יש אישה בהיריון שיש לה אירוע רפואי אחר מתאימה לחליפה אחרת, ולכן כל משבר רפואי מקף תעסוקתי מייצר איזושהי מעטפת של זכויות, אם מול ביטוח לאומי, אם מול חברות ביטוח או קרנות פנסיה שיש לעובד, ולכן חשוב מאוד מאוד לדעת לקבל איזושהי תמונת מצב ממעוף ציפור, ואז להחליט מה נכון לעשות. אגב, בניגוד לעבודת עורכי דין בתחום הזה, כל החברות למימוש זכויות לא יכולות לעשות לתת את המעטפת הזו של הייעוץ המשפטי, ולכן חלית הנפצעת זה משהו מאוד מאוד מצומצם, ולא בעצם נותן את המענה הראוי לאירוע כזה. אז ככה אני אתחיל עם המצגת, אני אכיר לכם קצת את חוק הביטוח הלאומי. שנייה, אוקיי. אז חוק הביטוח הלאומי בנוי לפי פרקים, וכל פרק עוסק בתחום אחר, ובעצם יש פרקים שיש להם הגדרות שונות, ולא בהכרח הגדרה אחת חלה על פרק אחר. מכוח כל פרק הותקנו תקנות, יצאו צווים, יש הנחיות פנימיות, יש הנחיות שמופצות לציבור, ויש פסיקה, ולכן חשוב מאוד מאוד כשמגיעים לאירוע כזה, להכיר את כל הרבדים שנותנים בעצם מענה. אז כמו שאתם רואים, חוק הביטוח הלאומי בנוי מביטוח אימהות, ששם מתרכזות קצבאות של דמי לידה ושמירת הריון, שאנחנו נעסוק בזה היום. ביטוח ילדים, ששם זה קצבאות הילדים. ביטוח נפגעי עבודה. ביטוח נפגעי תאונות שאינן תאונות עבודה. ביטוח זכויות עובדים בפשיטות רגל בפירוק תאגיד. ביטוח אבטלה. ביטוח נכות, שמה שבתוכו יש את קצבת נכות כללית, קצבת שירותים מיוחדים וקצבת ילד נכה. ביטוח סיעוד, ביטוח זקנה, מה שנקרא היום אזרח ותיק, וביטוח שאירים, שזה באותו פרק. בעצם אנחנו נדון היום בארבעה פרקים, ואני ככה אתן לכם טעימה מכל פרק ופרק בהקשר של משבר רפואי תעסוקתי. אז בעצם האירוע הראשון שכולנו מכירים זו פגיעה בעבודה. החוק מגדיר פגיעה בעבודה כתאונת עבודה או כמחלת מקצוע. תאונת עבודה זה אירוע אחד שאירע תוך כדי ועקב העבודה. הפסיקה הרחיבה את האירועים האלה, לאו דווקא חייב שזה יהיה בזמן העבודה, בתוך המשרד, בתוך המפעל, זה יכול להיות גם
מחוצה לו, גם יכול להיות בבית, למשל התקף לב, אירוע מוחי, התמוטטות נפשית, דברים שהאירועים האלה קורים בגלל העבודה, עקב העבודה, אבל לא קורים בזמן העבודה. למשל, אדם שקיבל זימון לשימוע וחזר הביתה ובבית חטף התקף לב או התמוטטות נפשית או כל דבר אחר, אבל בהחלט חייבים להראות שזה קרה עקב העבודה. זה תנאי שהמחוקק והפסיקה לא ויתרו עליו. וכאשר ניגשים לאירוע רפואי, צריך באמת לבדוק אה, מה קרה, לברר את העובדות, לברר את העובדות, אחד, מפי המבוטח, מפי הלקוח, ושתיים, מהמסמכים הרפואיים, מראיות אחרות שאנחנו אוספים, ולוודא שזה באמת עומד אחד מול השני ולא סותר אחד את השני. מהן מחלות המקצוע? מחלות המקצוע הן מחלות שהמחוקק הגדיר אותן ברשימה סגורה. הבן אדם, יש טור של מחלות, יש טור של מקצועות, ואם אתה עונה על ההגדרה של התעסוקה, אז ועונה על ההגדרה של המחלה, חזקה שמדובר במחלת מקצוע. והמוסד לביטוח לאומי צריך להפריך את החזקה הזו. יצור נוסף שנוצר על ידי הפסיקה, וזה נקרא פגיעה מסוג מיקרוטראומה. הפסיקה שמה לב שרשימת מחלות המקצוע לא מכילה את כל המחלות שנגרמות עקב חשיפה לתנאי עבודה ממושכים, ולכן הרחיבה את זה באמצעות יצור שנקרא פגיעה מסוג מיקרוטראומה. למשל, אנשים שעובדים בחשיפה לכל מיני חומרים שלא נמצאים ברשימת מחלות המקצוע, עמידה ממושכת, כל מיני פגיעות בגב שנגרמות כתוצאה מהרמת מסעות כבדים, זה לא במחלות המקצוע, אבל זה בהחלט יכול להיות פגיעה מסוג מיקרוטראומה. הפסיקה מעת לעת, ככה זה, לפעמים זה שני צעדים קדימה, צעד אחד אחורה, לפעמים היא מרחיבה מאוד, ולפעמים היא מצמצמת מאוד. בתקופה האחרונה ניכר שקיימת מגמת צמצום בפסיקה להלכות המיקרוטראומה. כיום עומד על שולחן הכנסת, הונח על ידי המוסד לביטוח לאומי דוח לצמצום פגיעות בעבודה. המוסד לביטוח לאומי אומר שבעצם משולמות הרבה גמלאות מכוח כל מיני יצורים שהפסיקה יצרה, ולכן הוא מאוד מאוד, הוא רוצה לצמצם את זה. מדובר בפגיעות מסוג מיקרוטראומה, לרענן את מחלות המקצוע שלא הותקנו המון שנים כבר, למעלה מ-40 שנה, וכמובן הם רוצים להוריד את כל מה שקשור לתאונות בדרך לעבודה ואל העבודה, שזה קטסטרופה אחת גדולה, כי מה שיגרום לזה שאנשים לא יהיו מבוטחים באירועים כאלה, ואנחנו כלשכה מתנגדים, לשכת עורכי הדין, מתנגדים למהלך הזה, ואנחנו ככה נלחמים בזה. כרגע שר העבודה והרווחה גם מתנגד לצמצום של תאונות בדרך לעבודה או בדרך מהעבודה, וצריך לראות איפה זה עומד. אני ככה אתן לכם דוגמאות, למשל, לתאונה תאונת עבודה, בסדר? שיכולות להיות לה ככה, השינויים הקטנים באנמנזה עשויים בעצם לגרום להבדל אם זה יוכר כתאונת עבודה או לא יוכר תאונת עבודה. למשל, עובד שסובל מבעיית לחץ דם, הוא הולך למשרד, הוא נתקל בארגז שהיה מונח על הרצפה, נופל ושובר את היד שלו. אז יש לנו איזשהו אירוע שנגרם כתוצאה ממשהו שנראה לעין, הארגז, והוא נתקל בארגז ונופל, וזה יוכר כתאונת עבודה, תאונת עבודה קלאסית. לעומת זאת, עובד שסובל מבעיית לחץ דם, הולך במשרד, נופל ושובר את היד שלו, ואין איזשהו מפגע חיצוני, זה לא יוכר כפגיעה, כתאונת עבודה. עכשיו, למה אני אומרת סובל מבעיית לחץ דם? למה זה פרט שהוא פרט רלוונטי? כי באותו רגע היה לו נפילת לחץ דם, או פתאום היה לו לחץ דם גבוה שגרם לו לסחרחורת, והוא נפל בעבודה ושבר את הרגל. ולכן אם העובד לא יודע לספר למה הוא שבר למה הייתה הנפילה, זה לא יוכר כפגיעה בעבודה. בהקשר הזה אני חייבת להגיד למי שמייצג מעסיקים, זה שאנחנו כמעסיק לא צריכים לברר, אנחנו לא עורכי דין, אנחנו לא יועצים משפטיים, אנחנו לא צריכים לברר למה קרתה התאונה. וכשהעובד מגיע אלינו עם טופס,
אנחנו בעצם רושמים מפיו. אנחנו לא שואלים אותו למה נפלת, נתקלת, הוא אומר נפלתי בעבודה. את כל הבירור המשפטי והעובדתי והרפואי עושה המוסד לביטוח לאומי. רוצה המעסיק להגן על עצמו, כי לא היו עדים באירוע, יכול לרשום בטופס התביעה לטענת העובד ככה וככה. כנ"ל אגב לתאונות שקורות בדרך מהעבודה או בדרך אל העבודה. זה מה שסיפר העובד, לטענת העובד נפגע בתאונת דרכים בדרך אל העבודה. אתם לא צריכים לברר אם הוא עצר בדרך לסופר, לקנות דברים, או עצר שנייה לעשות בדיקה רפואית. אם זה קרה בדרך לעבודה, והיו כל מיני הפסקות בדרך, שלזה יש הגדרה אחרת בחוק, זה לא תפקידו של המעסיק לכתוב בטופס. ואנחנו כמעסיקים לא צריכים להקשות על הניהול של ההליך, ולא צריכים גם להיות יותר צדיקים מהאפיפיור. צריכים לתת את העובדות היבשות לצורך בירור התביעה. למוסד לביטוח לאומי יש סמכות על פי חוק לבצע את הבירורים, כך שאם מעסיק לא משתף פעולה, לא רוצה למלא את הטופס, יכול המוסד לביטוח לאומי לעשות את זה בעצמו, ואפילו יש מקרים שמעסיק בכוונת מכוון לא רוצה, כי הוא רוצה לחבל בתביעה של העובד, אז לפעמים גם מזמינים אותו, והתביעה נדחית כתוצאה מחוסר שיתוף פעולה של המעסיק, בעצם מזמינים את המעסיק לבית הדין לתת עדות. אז מי שמייצג מעסיקים פשוט לא צריך להקשות, אבל גם לא צריך להיות יותר מדי אינפורמטיביים, להגיד אם זה היה לטענת העובד, לטענת העובד. לפעמים גם תאונות עבודה, העובד מטפל קודם כל בעניין הרפואי, ובא אחרי שבוע, בא אחרי זמן מה למעסיק ומספר את הסיפור. אז אם היו עדים, היו עדים. אם לא היו עדים, אז כאמור, לכתוב לדברי העובד, רשום שם גם בטופס, מתי נודע לך, המעסיק, מתי נודע לך, אז תרשמו את התאריך. זאת אומרת, זה לא... והיום גם ניתן לקבל את האינפורמציה הזאת בקלות. לפעמים העובד שולח הודעה רק לממונה הישיר שלו באמצעות הודעת וואטסאפ. אז שוב, לספר את האירוע כהווייתו, אם זה אנשים שמייצגים עובדים, או אם זה אנשים שמייצגים מעסיקים. אתן לכם דוגמה נוספת לגבי אירוע שנבחן כתאונת עבודה, זה אירועים בהשתלמויות, או אירועים בימי גיבוש. הפסיקה יצרה שני מנגנונים של בדיקה, אחד, האם באמת מדובר באירוע שהמעסיק יזם, המעסיק מימן, המעסיק דחף, חייב להגיע, המעסיק אפילו אם זה היה ביום עבודה, אז האם זה לא נרשם כיום יום חופש, ויש גם מבחן נוסף, שהאם התאונה הראה תוך כדי אותה פעילות. אתן דוגמה, מעסיק מארגן סוף שבוע על חשבונו, והעובד נפגע בעת שייט שהיה עם בנו. אז אם השייט היה גם אחת מהפעילויות שהמעסיק ארגן, מימן, יזם, אז יכול להיות מאוד שזה יוכר כתאונת עבודה. אבל אם זו הייתה פעילות נלווית, זאת אומרת הגיבוש, יום הגיבוש היה בבית מלון באילת, והשייט לא היה קשור ליום גיבוש שהמעסיק ארגן, אז זה לא יוכר כפגיעה בעבודה. ולכן בהקשר הזה העובד צריך לברר, כשהעובד ממלא הוא צריך לספר בדיוק איפה קרתה התאונה, ובבחינת המעסיק אחר כך מקבל שאלון מהמוסד לביטוח לאומי, הוא צריך למלא בעצם אם הוא מימן, אם הוא יזם, איך יצאו ההודעות, אם יש ברושור שצורף וניוזלטר שצורף לעובדים, אז גם לספר על זה. זאת אומרת לתת את כל התמונה באמצעות שאלון. עוד דוגמה שהייתה בפסיקה, בתאונה שקרתה בדרך לעבודה, בעל ואישה נסעו מביתם לעבודה. כל יום הבעל מוריד את האישה במקום העבודה שלה, ולאחר מכן הוא ממשיך למקום העבודה שלו. בדרך לעבודה של האישה קרתה תאונת דרכים ושניהם נפצעים. התאונה של האישה הוכרה על ידי המוסד לביטוח לאומי כפגיעה בעבודה, כי זה היה מהבית שלה אל מקום עבודתה. התאונה של הגבר לא הוכרה כתאונת עבודה,
כי זה לא היה בדרך הרגילה, זה היה מין, הנסיעה הזאת יצרה מעין עיקוף, וזה לא הייתה הדרך הנורמלית אה, למקום העבודה, ולכן הפגיעה שלו לא הוכרה כפגיעה בעבודה, אבל יכל היה הבעל לקבל את הפיצוי באמצעות תביעה של חברת הביטוח. ולכן הוא כן קיבל פיצוי בגין תאונת הדרכים. אז גם בהקשר הזה, זה שאם הבעל היה בא ואומר, אני, קרתה לי תאונה בדרך לעבודה, אף אחד לא היה עכשיו מברר, אף כמעסיק, האם זה היה בדרך לעבודה של אשתך, בדרך חזרה, שום דבר, המעסיק כותב לדברי העובד, נפגע בתאונת דרכים בדרך לעבודה, ובעצם מסיים את חובתו כמעסיק. העובד אחר כך יצטרך לתת דין וחשבון, בדרך כלל שמדובר בתאונות בדרך אל או בדרך מת, צריך לצרף מפה, צריך להסביר את הדרך. אם למשל מדובר באירוע שקרה בפקק, וחייב את העובד לנסוע דרך אחרת ולא דרך הרגילה, אז גם לציין את זה. אז שוב, כשאנחנו נכנסים לבירור עובדות של פגיעה בעבודה, אירוע חד פעמי, כמובן חשובות כל העובדות, ולעניין מחלות מקצוע ופגיעות מסוג מיקרוטראומה, מדובר אה, בדרך כלל בתביעות שדורשות להגיש איזשהו תצהיר שמספר כמה זמן עבד, לאיזה חומרים נחשף, כמה שעות ביום. הרבה מעסיקים חוששים מתביעת רשלנות אחר כך. אז שוב, אם המעסיק, זה לא ימנע את הגשת התביעה לביטוח לאומי, זה לא ימנע מהעובד לברר את העובדות, זה לא ימנע מהמוסד לביטוח לאומי לפנות אל המעסיק בבקשה לקבל עובדות, ואם המעסיק לא יעשה את זה בטוב, הוא יקבל באמצעות צו של בית משפט להמציא את כל הנתונים האלה. ושוב, אם העובד מקבל כסף מביטוח לאומי, והמעסיק יתרשל בדרך כזו או אחרת, אם הוא יקבל את כל הכסף מביטוח לאומי, או יותר כסף ממה שעתידה להיות אחר כך התביעה הנזיקית, אז התביעה הנזיקית נבלעת, אז לא תהיה תביעת רשלנות. אז בהקשר הזה חשוב, א', שהמעסיק יברר את הפרטים ואת הנתונים, ואם הוא עשה הדרכות לעובדים על אופן שבו העובדים צריכים להתנהל במקום העבודה, אם הוא סיפק להם אמצעי מיגון, אז בסופו של דבר בשאלון שמופנה למעסיק על ידי המוסד לביטוח לאומי, ניתן למלא את הדברים האלה, והעובדים בעצם צריכים לרשום, לא סופקו לי, כן סופקו לי אטמי אוזניים, לא סופקו לי אטמי אוזניים, בכל מקרה, אין, המוסד לביטוח לאומי, גם אם סופקו אטמי אוזניים והעובד לא ישתמש באטמי האוזניים, זה לא מעניין אותו. אם נגרם לו נזק בשמיעה כתוצאה מחשיפה לרעש במקום העבודה, אז הוא יכיר בו. אחר כך בתביעת הרשלנות, ככל שתהיה עילה נגד המעסיק, יכול המעסיק לבוא ולטעון, אני סיפקתי לו אטמי אוזניים, זה שהוא לא ישתמש, זה כבר בעיה שלו. אז בהקשר הזה שוב, אם מגיע טופס, אם מגיע אירוע בנוגע למחלות מקצוע או פגיעות מסוג מיקרוטראומה, המעסיק יכול לרשום את העובדות שידועות לו מידיעה אישית, ויכול גם לסייג את זה ולהגיד את דברי העובד וכאלה, כל מיני מונחים משפטיים, התפלפלויות משפטיות כאלה ואחרות. עכשיו, מה זה המושג הזה דמי פגיעה? ברגע שאירוע מוכר, רענן, ברגע שאירוע מוכר כפגיעה בעבודה, בדרך כלל זה האירועים, אירוע של תאונה, אירוע של מחלות מקצוע ואירוע של מחלות מסוג מיקרוטראומה, הם לא אירועים שמייצרים לנו דמי פגיעה. אירוע שהוא אירוע אחד הוא זה שמייצר לנו את תשלום דמי הפגיעה, ובעצם דמי הפגיעה זה במקום ימי מחלה, העובד מקבל את הכסף מהמוסד לביטוח לאומי, שזה 91 ימים. דמי פגיעה הם תשלום שהמוסד לביטוח לאומי משלם עד 91 ימים למבוטח שנפגע בעבודה, אני מקריאה לכם את ההגדרה של החוק, שנפגע בעבודה כפיצוי על אובדן שכר או אובדן הכנסה, ובתנאי שהוא לא מסוגל לעבוד. בסדר? אם העובד שבר את הרגל ועובד מהבית, אז הוא עובד, אז הוא לא באובדן כושר עבודה, אז הוא לא יקבל דמי פגיעה. בסדר? אז בהקשר הזה, זה שעובד עובד מהבית, זה סבבה, אבל יש לזה השלכות לגבי תשלום דמי הפגיעה, אין לזה השלכות לגבי הנכות. עכשיו, דמי פגיעה יש עליהם מס הכנסה, בניגוד לקצבת נכות מעבודה, ששם אין מס, אז לפעמים שווה
לעובד להמשיך ולעבוד, ובמקביל אחר כך לקבל בתקופה הזאת נכות, ואין בעיה לקבל נכות מעבודה בנוסף למשכורת. אז בהקשר הזה צריך שוב לחשוב ולנהל את דרכי העבודה בצורה, את דרכי הפעולה בצורה חכמה, כדי שימקסם את הזכויות ואת הפיצויים. מה שאנשים לא יודעים, או אין הרבה אנשים שיודעים, זה שניתן לקבל דמי פגיעה מופחתים. מה זה אומר? בן אדם נמצא באובדן כושר עבודה חלקי, והוא יכול לעבוד פחות שעות, ולקבל חלק כשכר ואת השאר כמעסיק, את השאר כשכר, חלק מדמי פגיעה ואת השאר כשכר מהמעסיק, ובתנאי שזה מה שכתב הרופא. למשל, דמי פגיעה ליום הם 800 ש"ח, ודמי פגיעה הם מחושבים מהשכר ברוטו כולל כל מיני הטבות. זאת אומרת, אם העובד מקבל הטבה של רכב או הטבות אחרות, או דמי הבראה שמתחלק ל-12 ונכנס כבסיס שכר, זה חישוב של יום עבודה לפי המוסד לביטוח לאומי כדמי פגיעה. והאישור הרפואי קובע שהוא יכול לעבוד רק 5 שעות מתוך 8 שעות עבודה. אז הם ישלמו לו דמי פגיעה מופחתים בסך של 300 שקלים, ואת השאר המעסיק יצטרך להשלים לו. אי אפשר להנדס את זה באמצעות שעות נוספות וכל מיני כאלה, יום עבודה 8 שעות. אז שתדעו בהקשר הזה. דמי פגיעה ודמי מחלה, זה חשוב שתדעו. ברגע שעובד בא אליכם ואומר לכם, אני נפגעתי בתאונת עבודה, המעסיק לא צריך לשלם לו ימי מחלה. אומר לו, לך לביטוח לאומי, תגיש את התביעה לביטוח לאומי, תקבל את הביטוח הלאומי, תקבל את הכסף מביטוח לאומי, ולא משלם לו את הימי מחלה. יכול המעסיק להיות בסדר עם העובד ולהגיד לו, אני אשלם לך, אני אתן לך הלוואה, ואתה תחזיר לי ברגע שתקבל את הכסף מהמוסד לביטוח לאומי. ובהרבה פעמים מעסיקים רצים ומשלמים את הדמי מחלה, העובד עוד לא מגיש את התאונת עבודה, בינתיים העובד מפוטר, המוסד לביטוח לאומי לימים מכיר בפגיעה כפגיעה בעבודה, חוזר למעסיק על ה-12 ימים הראשונים של הדמי פגיעה, ולכו תחפשו את העובד ששילמתם לו את הימי מחלה. אז כאשר קורה אירוע של תאונת עבודה, העובד בא אליכם עם הטופס, אתם אומרים לו, אתה תקבל את הכסף מהביטוח הלאומי. ואחר כך הביטוח לאומי עושה את החישובים ואת כל האירועים האלה. אני תמיד מציעה שאם המעסיק כן רוצה להיות בסדר עם העובד, ומדובר בעובד שילך, יהיה בימי מחלה ובימי מחלה פגיעה בעבודה ואחר כך יחזור, וזה עובד שרוצים לשמר אותו, אז כן להחתים אותו על נייר שכרגע משולמת איזושהי הלוואה על חשבון שכר עתידי, ואחר כך עם ההכרה של המוסד לביטוח לאומי, העובד מתחייב להחזיר את הכסף, או שניתן יהיה לקזז את זה אחר כך בגמר חשבון, אם זה עובד שעתידים לפטר. ודבר נוסף שרציתי להגיד בהקשר הזה, רגע, אוקיי, עוד מונחים שאתם צריכים לדעת בהקשר של דמי פגיעה ודמי מחלה, זה דבר כזה שנקרא מעסיק מורשה ומעסיק מאושר. יש מעסיקים גדולים שיש להם הסדר עם המוסד לביטוח לאומי. ההסדר הזה, אם אתם שמעתם על המונח שנקרא הסדר תקנה 22, אומר שהמעסיק ממשיך לשלם לעובד את הדמי פגיעה, ואז המוסד לביטוח לאומי מחזיר לו את הדמי פגיעה בקיזוז 12 הימים הראשונים. ואז בעצם יש איזושהי התחשבנות עם המעסיק, מדובר במעסיקים גדולים כמו משרד החינוך, בחברת חשמל, ידיעות אחרונות, אגד, דן, כל מיני כאלה מעסיקים שיש להם הסדרים עם המוסד לביטוח לאומי. צריך לעשות פרוצדורה כדי להיות מוכרים על ידי המוסד לביטוח לאומי כמעסיק מאושר על פי תקנה 22, או מעסיק מאושר. מעסיק מאושר זה מעסיק שמשלם פחות דמי ביטוח, אבל הוא לא מקבל את הכסף של הדמי פגיעה בחזרה מהמוסד לביטוח לאומי, זה מעסיק מאושר, ומעסיק מורשה
זה מעסיק שמשלם דמי ביטוח ומקבל את הכסף אחר כך מהמוסד לביטוח לאומי, אבל גם בהקשר הזה חשוב לדעת שיכול להיות מאוד שהתאונה לא תוכר כתאונת עבודה, ואז לא יהיה כסף בחזרה. אז גם בהקשר הזה נכון לייצר איזשהו מסמך שבא ואומר, אם לא יוכר, אז דע לך שאנחנו נוכל לחזור אליך. רגע, אני צריכה לראות את את הזמנים שלי. אוקיי, נכות מעבודה וימי מחלה. ברגע שנגמרים 91 הימים הראשונים, והעובד עדיין נעדר מעבודתו, מה אז קורה? העובד צריך להגיש, ושוב, כשאני אומרת מה, העובד הוא זה שצריך לעשות, המעסיק אין לו מה לעשות. העובד צריך להגיש בקשה לעמוד בפני ועדה רפואית, והוא מבקש לקבוע את נכותו. במידה והוועדה קובעת לו נכות זמנית, והוא עדיין לא יכול לחזור לעבודה, הוא יכול להגיש תביעה לנכה נזקק, זה אומר שהוא מבקש להגדיל את הנכות לעד 100% ולקבל בעצם משכורת מלאה, כמו דמי פגיעה, זאת אומרת להאריך את התקופה של הדמי פגיעה, זה דבר שניתן לעשות אותו כל 4 חודשים, כך שאם נגיד נקבעו לעובד 8 חודשים נכות זמנית, הוא צריך להגיש את התביעה הזאת לנכה נזקק פעמיים. בתקופה הזאת אין בעיה ואין מניעה שהוא יקבל גם נכה נזקק מהמוסד לביטוח לאומי וגם ימי מחלה. ואם אין לו ימי מחלה, אז אין לו ימי מחלה מבחינת התשלום מביטוח מהמעסיק, אבל הוא כן יכול לקבל, בעבר הייתה מחלוקת לגבי זה, אבל פסיקה האחרונה באה ואומרת שניתן לקבל, מדובר בתשלומים שונים, ולכן ניתן לקבל גם נכה נזקק על ידי המוסד לביטוח לאומי, השלמה ל100%, וגם קצבת נכות, וגם דמי ימי מחלה. במידה ונקבעת לעובד נכות צמיתה, והוא עדיין לא יכול לחזור לעבודה שלו עקב הפגיעה, הוא יהיה זכאי לקבל את ימי המחלה, במידה ויש לו ימי מחלה צבורים. ואם אין לו יותר ימי מחלה, והוא לא יכול לחזור לעבודה עקב הנכות שלו, אז בעצם או שאפשר להוציא אותו, עוד פעם, תלוי במערכת היחסים בין העובד למעסיק, אפשר להוציא אותו לחל"ת, אפשר לזמן אותו, להפסיק את עבודתו בהליכים הרגילים, שימוע וכהנה וכהנה, אבל עוד פעם, אי אפשר להחזיק עובד שלא יכול לחזור לעבודה שלו עקב נכות, זאת אומרת, המעסיק בעניין הזה גם יכול לפעול. המוסד לביטוח לאומי ברגע שיש אובדן של עבודה בנכות צמיתה, נותן תוספת של מחצית הנכות. זה ניתן דוגמה, אם נקבעת לעובד נכות בשיעור של 10%, הוא מקבל תוספת של 5%. אם נקבעת לו נכות של 20%, הוא יקבל תוספת של 10%, כך שסך הנכות תהיה 30%. וזה בעצם הפיצוי של המוסד לביטוח לאומי, במידה ונקבעת נכות צמיתה והעובד לא יכול לחזור לעבודתו. אני אומרת שוב, זה נקרא תקנה 15. אוקיי, עכשיו יש פגיעות נוספות שקורות בתאונה שאינה תאונת עבודה. עובד נפגע בחופשה בסקי, נופל בבית, ומאבד את כושרו לעבוד, ואין לו ימי מחלה מהמעסיק, והוא גם לא מקבל ימי מחלה מגורם אחר, מקרן ימי מחלה או כל מיני כאלה דברים, אז הוא יכול להגיש תביעה לדמי תאונה. בסדר? ואז בעד 90 ימים הוא זכאי לקבל דמי תאונה בגובה של 75% מהשכר, בדומה לדמי פגיעה. במובחן מתאונת עבודה, פה התקף לב לא יכול להיות מוכר כפגיעה בתאונה, כי המחוקק פה אומר גורם חיצוני, זאת אומרת שניתן לראות אותו. כך שהארגז הזה שהעובד נופל עליו, גם אם זה קורה לו בבית, זה יכול להיות מוכר כפגיעה בתאונה, אבל אם הוא נפל בגלל סחרחורת שקשורה לנפילה של לחץ דם, זה לא יוכר כתאונה, והוא לא יהיה זכאי לדמי תאונה מהמוסד לביטוח לאומי. אז כפי שאמרתי, הוא יכול להיות זכאי ל90 ימים רצופים, עוד פעם, בתנאים מסוימים, בתנאי שהוא
דיווח על האירוע תוך 72 שעות, אני לא מלאה אתכם בכל התנאים, אבל תדעו שיש אפשרות כזו. זאת אומרת, אם אין לו תשלום של ימי מחלה, הוא יכול לפנות למוסד לביטוח לאומי. אם אחרי 91 ימים הוא עדיין לא יכול לחזור לעבודה שלו, אפשר לבחון את הזכאות לקצבת נכות כללית, אני אדבר על זה אחר כך, יש שם תנאים אחרים, אבל מבחינת ביטוח לאומי זו האופציה שעומדת בפניו. כמובן שאם יש לו פוליסות פרטיות של אובדן כושר עבודה וכאלה, אפשר לבדוק גם את העניין, אפשר ורצוי לבדוק גם את העניין הזה, אבל מבחינת ביטוח לאומי קיימת אפשרות להיות מפוצים בעד ה-90 ימים, ובתנאי עומדים בתנאים שקבועים בחוק. אמרתי לכם על נכות כללית. רגע, בואו נראה אם יש לי דוגמה. למשל, אתן לכם דוגמה לגבי תאונה, נחזור לאירוע הקודם. אז אדם שלא הוכר, התאונה שלו עם המעסיק ביום גיבוש באילת לא הוכרה כפגיעה בעבודה, בגלל שמדובר בפעילות שנלווית לאותו יום גיבוש, ולא היה משהו שהוגדר על ידי המעסיק, הוא יכול לבחון את האופציה של הגשת תביעה לדמי תאונה. אז גם בהקשר הזה, זה למשל, צריך לבחון, אולי להגיש את שתי התביעות יחד, ואם זה לא יוכר באירוע הזה, לבחון את האופציה השנייה, ולכן גם בהקשר הזה חשוב מאוד לברר את העובדות, ולברר ולקבל את כל התמונה המלאה, כדי לא לפספס חלילה איזה שהן זכויות. מה קורה למשל כשמדובר במחלה, ועובד חולה במחלה שבעצם גורמת לו לאובדן כושר עבודה, או שזמני או שקבוע, איך אנו פועלים מול המוסד לביטוח לאומי. עכשיו בהקשר הזה חשוב לדעת שמדובר גם במחלות שהן מחלות מולדות, זאת אומרת יכול להיות אדם עם איזושהי ליקוי מולד שלא גרם לשום הפרעה תפקודית ועבד עם זה שנים, ולימים פתאום חלה איזושהי החמרה או אפילו גיל, בגלל גיל המחלה הכרונית שהוא נולד איתה הפכה להיות מחלה שפוגעת בכושר העבודה שלו. אז בעצם הוא יכול לבחון את הזכאות שלו לנכות כללית. לנכות כללית יש המון תנאים, והרבה פעמים אני מקבלת טלפון מאנשים שאומרים לי, אני נכה, אני רוצה להגיש תביעה לנכות כללית. אז ההגדרה של נכה היא הגדרה משפטית, היא לא הגדרה רפואית. גם אחוזי נכות, אין דבר כזה בספרי הרפואה אחוזי נכות. אחוזי נכות כתובים בחוק. והחוק הוא זה שקובע את מנגנון שבו אפשר לשלם תשלומים לאנשים ברגע שקורה אירוע מזכה. לנכות כללית, מה ההגדרה של נכות? בנכות כללית ההגדרה של נכות היא עצם זה שהוא לא יכול לעבוד, הנכות התפקודית, לא הנכות הרפואית. יכול להיות אדם עם מצבור של מחלות שמזכה אותו בנכות רפואית של 90% נכות, אבל הוא עובד ומשתכר 30,000 שקלים בחודש, אז הוא לא יקבל, גם שיש לו נכות רפואית מאוד מאוד גבוהה. הוא יכול לקבל זכויות אחרות, צריך לבחון אם הוא זכאי לזכויות אחרות. למשל, אנשים שיש להם 90% נכות רפואית יכולים להיות זכאים לפטור ממס הכנסה. אז דווקא שווה להם לעבוד, יש להם שכר גבוה, לבחון את כל הנכויות הרפואיות שלו, ואז לקבל פטור ממס הכנסה על הליקויים הרפואיים שיש לו, ואז ההכנסה היא ברוטו נטו, בסדר? בנכות כללית, אנשים שיש להם ליקוי רפואי או נפשי, ואיבדו את יכולתם להשתכר, או חלה ירידה משמעותית בהכנסות שלהם, יכולים להיות זכאים לקצבת נכות כללית. אם מישהו משתכר, הרוויח 30,000 שקלים, והייתה לו ירידה של 15,000 שקלים, אז הוא לא יהיה זכאי, כי המחוקק קבע שבעצם עם ההכנסה שלו, הוא יהיה זכאי רק אם ההכנסה שלו היא נמוכה מ-7,000, נכון ל-25, 7,990 ש"ח. עכשיו, כשהמוסד לביטוח לאומי בודק את ההכנסות, הוא בודק את ההכנסה ברוטו, ואם יש תשלומים שמשתלמים, כאלה שמשתלמים בסוף שנה, אבל הם תשלומים שהם תשלומים שניתן לחלק אותם ל-12, אז הרכיב הזה ייכנס כחלק
1 חלקי 12 לאותו חודש, ולכן אם מישהו מרוויח 7,000 שקלים, ומוסד לביטוח לאומי בהתחלה יכיר בו כנכה, אבל אחר כך ישתלמו לו כל מיני תשלומים על ידי, בסוף שנה על ידי המעסיק, בונוסים וכאלה, והביטוח לאומי יעשה חישוב מחדש של ההכנסות, הוא יכול להיגרם מצב שהזכאות תישלל רטרואקטיבית, ובעצם ייווצר חוב גמלה שהמבוטח יצטרך להחזיר למוסד לביטוח לאומי. ולכן, סליחה, כשאנחנו נדרשים לבדוק את מבחן ההכנסות, חשוב לברר על ידי טופס 106 או שומות מה היו ההכנסות בשנתיים האחרונות, כדי לקבל באמת תמונה אמיתית, כדי שלא ייווצר מצב שאנחנו מגישים תביעה, והתביעה אחר כך תידחה באופן רטרואקטיבית ותייצר חוב ללקוח, למבוטח. אז מה התנאים? תנאי הזכאות בעצם לקצבת נכות כללית, קודם כל גיל ותושבות. גיל זה מגיל 18 וכמה חודשים, ו3 חודשים עד, זה מגיל 18, תכף אני אסביר על התוספת של ה3 חודשים, מגיל 18 עד גיל פרישה. זאת אומרת, אם אנשים אחרי גיל פרישה ממשיכים לעבוד, אבל בגלל מצב רפואי לא יכולים לעבוד, הם לא יוכלו להגיש קצבת נכות כללית. ואז באמת צריך לבדוק ממתי התחילה הבעיה הרפואית. יש אנשים שהם מנצלים ימי מחלה, שזה עכשיו קצת התעוררות בפסיקה לעניין זה, ממתי סופרים את היום הקובע, ואז לפעמים ניתן לשחק עם היום הקובע לצורך התשלום, וגם אנשים שהיו ממש על התפר של גיל הפרישה, ניתן לייצר להם זכאות רטרואקטיבית, ועל ידי זה בעצם להגדיל את טווח הזכאות שלהם. כמובן, פקיד התביעות בודק את ההכנסות מהעבודה, כפי שאמרתי לכם מקודם. ההכנסות צריכות להיות עד לגובה, עד לתקרה מסוימת. אחר כך התיק עובר לנכות רפואית, זאת אומרת, אם פקיד התביעות קובע שההכנסות שלא עוברות את התקרה, לא עומדים בפני ועדה רפואית. הוא לא מעביר את התיק לוועדה רפואית. ואז יש בעצם זכאות להגיש תביעה לבית הדין על מבחן ההכנסות של פקיד התביעות. אחר כך עוברים לוועדה רפואית. הוועדה הרפואית בוחנת את שיעור הנכות הרפואית. ובעצם החוק קבע 2 אופציות, נכות רפואית בשיעור של 60% ומעלה, ואז יש איזשהו חישוב שמחשבים לצורך הזכאות לנכות כללית, ואם אין 60%, יש חריג שאומר יש נכות בשיעור של 40%, ובלבד שאחת הנכויות שמרכיבות את ה-40% תהיה בשיעור של 25%. הוא אומר, אני רוצה שאם יש לו נכות קטנה של 40%, לפחות אחד מהליקויים הוא יהיה ליקוי משמעותי, כך שאני אלמד מזה שהוא בעצם מאבד את כושרו לעבוד עקב אותה נכות רפואית. ובדרך כלל מדובר בליקויים במצב נפשי, או ליקויים התקפי לב, או כל מיני כאלה שמייצרים איזשהו אובדן כושר עבודה, על אף שמדובר בנכות יחסית נמוכה. אחרי שהוועדה הרפואית קובעת את הנכות הרפואית, בעצם נבחן כושר התפקוד של הבן אדם. מה זה אומר? זה אומר שהוועדה אומרת, האם בעקבות רשימת הליקויים שהוכרה על ידי הוועדה הרפואית, הוא יכול לעבוד או לא יכול לעבוד. זאת אומרת, אם עכשיו הוא לא עובד, כי השוק של הייטק הוא שוק שעכשיו יש שם הרבה אבטלה, והוא לא עובד, לא קשור למצבו הרפואי, אלא בעקבות מצב השוק, אז הוא לא יוכר כזכאי לקצבת נכות כללית. אבל אם הוא לא עובד בגלל שכרגע הוא באובדן כושר עבודה, כי היה לו התקף לב גדול ועשה ניתוח מאוד קשה, אז הוועדה תבוא ותגיד, הנכות התפקודית שלו נגרמה כתוצאה מהנכות הרפואית שלו, ולכן אותו מבוטח יהיה זכאי לקבל קצבת נכות כללית. תכף אני אספר לכם על העניין שניתן לעבוד, בזמן קצבת נכות כללית ניתן לעבוד ולקבל קצבה, אבל זה שוב, ובלבד שעונים לתנאים שקבועים בחוק. אז בהקשר הזה, המעסיק יידרש למלא טופס הכנסות,
וכולל גם כל מיני תשלומים שמשתלמים לאותו עובד, אם זה בונוסים, ואם זה בונוס חודשי, או שזה בונוס שנתי, ויש משמעות לכל רכיב כזה, ואיך הוא רשום בתלוש השכר, לצורך החלוקה ל-12, או לצורך הייחוס של אותו תשלום לאותו חודש. רק שתבינו את שיעורי הקצבאות, דרגת אי כושר, זה נכון ל-25, דרגת אי כושר של 100%, זה 75 או 100% זה נכון, זה קצבה מלאה בעצם. הקצבה היא בשיעור של 4,556. אז כשהיה בעבר הפגנות הנכים לגבי שיעור הקצבאות, על זה דובר, לא נפגעי עבודה, אלא קצבת הנכות הכללית שהייתה ועדיין בשיעורים מאוד מאוד נמוכים. לקצבת הנכות הכללית ניתן לקבל תוספת ילדים עבור עד 2 ילדים, זאת אומרת אם במשפחה יש 3 ילדים אז רק ניתן יהיה לקבל עבור 2 הילדים הראשונים, על כל ילד אפשר לקבל תוספת של 1,175 שקלים, זאת אומרת עוד 2,350 תוספת לקצבה המלאה, ואם בן הזוג משתכר שכר נמוך אז ניתן לקבל גם תוספת עבור בן הזוג, ולכן בטופס של הצהרת ההכנסות צריך להצהיר גם מה שיעור ההכנסה של בן הזוג. ושוב, אם נקבעת נכות חלקית בשיעורים של 60, 65 או 74, שזה הכוונה לקצבת נכות כללית חלקית, אלה שיעורי הקצבאות, אלו התוספות לילדים ותוספות לבני הזוג ביחס לקצבאות הנמוכות. חשוב לדעת שהקצבה הזו, הקצבה המלאה, היא קצבה שניתן להמשיך ולקבל אותה גם אחרי גיל זקנה. זאת אומרת, אחרי גיל פרישה. זאת אומרת, אם נכה מגיע לגיל פרישה עם קצבת נכות כללית, במקום לקבל קצבת אזרח ותיק, הוא יקבל את הקצבה הזו שהיא יותר גבוהה. קצבת נכות כללית מלאה מזכה גם בפטור מתשלום ארנונה, בעד 80% לדעתי, תלוי ברשות המקומית, ולכן כשמגיע מבוטח, כשמגיע אליי לקוח, ואני בוחנת את הגיל שלו, בוחנת את היכולת התעסוקתית שלו, בוחנת את כל הרכיבים האחרים, אני בודקת אם אני יכולה להגיע לקצבה של 100% כדי להגדיל את סך ההכנסות שלו. ולכן זו מבחינתי להגיע לקצבה של 100%, זו קצבה שהיא קצבה מטיבה, כי אם היא משתלמת לכל החיים. סיפרתי לכם שניתן לעבוד ולקבל קצבת נכות כללית, היה תיקון לחוק שנקרא תיקון חוק לרון, שרצה לבוא ולעודד נכים לחזור למעגל העבודה ולא לחיות על הקצבאות. ולכן עובד שהכנסתו נמוכה ממה שאמרתי לכם, והוא רוצה להתחיל לעבוד, לחזור לשוק העבודה, הוא יכול להמשיך לקבל את הקצבה בשיעורים מסוימים, וגם לעבוד וגם להשתכר. עכשיו יש באתר של המוסד לביטוח לאומי 4 טבלאות, שהטבלאות האלה הן לשיעורי הקצבאות שהראיתי לכם מקודם, טבלה לקצבה של 100%, לקצבה של 74, ל-65 ול-60, והטבלה הזאת מחולקת לפי רובריקות של שיעורי ההכנסה בצד אחד, ולמעלה המצב המשפחתי של הבן אדם. זאת אומרת, אם יש לו ילד אחד, או אם יש לו 2 ילדים, אם יש לו בן זוג תלוי, או שיש לו גם בן זוג תלוי וגם 2 ילדים, ואז בעצם רואים כמה הוא יכול להשתכר, מבלי שהקצבה תיפגע בכלל, או אם היא תיפגע, היא תנגס בקטנה ככה, על מנת שגם הוא יוכל להרוויח שכר, וגם יוכל לעבוד, ולכן חשוב א' לקבל את כל התמונה מהבן אדם, והמעסיקים כמובן, אם המעסיקים רוצים לעזור לעובד שלהם, גם לעבוד וגם להסתכל, באמת לראות איך אפשר לעשות את זה בצורה המיטבית ביותר, עם חזרת העובד
למעגל העבודה, ולכן חשוב לקבל את מלוא הנתונים האלה. רגע, אוקיי. יופי, יהיה לנו גם זמן לשאלות, אני בול על הזמן. שמירת הריון. קצבה לשמירת הריון היא נועדה לפצות אישה על אובדן שכר בזמן היותה בשמירת הריון. עכשיו זה לא, שמירת הריון זה לא מילת קסם. זאת אומרת, אישה שבאה ואומרת אני לא יכולה לעבוד כי כואב לי הגב, ובגלל זה הרופא נתן לשמירת הריון, זה לא תקבל גמלה לשמירת הריון מהמוסד לביטוח לאומי, ואם אין לה ימי מחלה לא יהיה לה שכר, ואם לא יהיה לה שכר זה עשוי להשפיע על דמי הלידה. ולכן יש תנאים לזכאות לשמירת הריון, ושמירת הריון היא כזו שהאישה נאלצת להיעדר מעבודתה בזמן ההריון עקב סיכון רפואי לה או לעובר, למשל אישה שעובדת במעבדה ויש שם חומרים רעילים, אז זה מסכן אותה ואת העובר, אז היא לא יכולה לעבוד, והמעסיק צריך למלא בטופס האם הוא הציע לעבודה אחרת, ואם הוא הציע לעבודה אחרת, אז יכול להיות מאוד שהיא לא תהיה זכאית לגמלת שמירת הריון, ואישה שיוצאת לשמירת הריון צריכה לדעת את הדברים האלה, ולא לתת תעודת מחלה למעסיק ולהגיד לו סייעו בעוד כמה זמן, יכול להיות מאוד שהתקופה הזאת היא לא תאושר, ואם היא לא תאושר זה עשוי להשפיע על זכויותיה העתידיות, אם זה לדמי לידה, ואם אחר כך היא לא חוזרת לעבודה, גם לעניין דמי אבטלה, כי בסיס חישוב הגמלה לעניין שמירת הריון, לעניין דמי לידה ולעניין אבטלה, זה השכר שהשתלם. ואם השכר הזה נמוך כי לא שולמו לה ימי מחלה, כי נגמרו ימי המחלה בסל של ימי המחלה, הזכאות שלה עלולה להיפגע, והסכומים שעלולה לקבל מהמוסד לביטוח לאומי עלולים גם להיפגע. בהקשר הזה חשוב לדעת, שוב נבדקת התושבות של אותה גברת, תקופת הכשרה, יש תקופת הכשרה כמובן לזכאות לדמי לידה, אני אגיד לכם, אישה ששולמו בעדה דמי ביטוח עבור 6 חודשים לפחות מתוך 14 החודשים שקדמו ליום שבו היא הפסיקה לעבוד, כך שאם היא לא עבדה וחזרה לעבודה אחרי תקופה ממושכת שהיא לא עבדה בה, יכול להיות מאוד שאין לה תקופת הכשרה, ואז היא לא תהיה זכאית לגמלת שמירת הריון, ואז כל מעגל הזכויות, כל שרשרת הזכויות העתידית שלה עלולה להיפגע. אז כמובן צריך לבדוק את העניין הזה, והתנאי השלישי שבודקים זה סיכון לאישה או לעובר כפי שאמרתי לכם, והרופא שנותן את תעודת המחלה צריך לדעת שהמוסד לביטוח לאומי, הרופא של המוסד לביטוח לאומי, כשהוא בוחן את הגמלה לשמירת הריון, הוא בודק ויכול גם להתקשר לרופא ולברר איתו את הסוגיות הרפואיות שבעטיין הונפקה תעודת המחלה או תעודת אי הכושר. אז הריון זה לא מחלה, ולכן אם אין סיבה, נראית סיבה רפואית אמיתית, שבעטיה האישה צריכה להפסיק את עבודתה, המוסד לביטוח לאומי לא יכיר בזה כגמלה לשמירת הריון ולא ישתלמו, וכמובן יש תקופות, כפי שאתם רואים, יש תקופות גם של 30 ימים לפחות, ואחר כך חידוש של 14 ימים כל פעם, כך שמדובר פה בתנאים מצטברים. מעסיקים לא צריכים להיכנס לעניין הזה, אני מספרת לכם את המידע הזה על מנת שתהיו ערים לו, ואתם גם לא, אם ברגע שהעובדת באה ומבקשת למלא את הטופס, ממלאים את הטופס, אין פה יותר מדי עניינים. אני רק אומרת שעובדת, מי שמייצג עובדים, עובדת צריכה לדעת שלא בהכרח היא תהיה זכאית לגמלת שמירת הריון. זהו, אני עושה רגע סטופ share. אוקיי. אז זה בעצם בעצם אירועים רפואיים, שהמוסד לביטוח שגורמים גם לאיזושהי הפסקה תעסוקתית זמנית או לצמיתות, שהמוסד לביטוח לאומי יכול לפצות. כמובן שככל שיש ביטוחים נוספים, אז צריך לבדוק את הביטוחים האלה, נכון גם לבדוק האם מדובר בזכויות שהן זכויות מתנגשות, זאת אומרת לא ניתן לקבל גם וגם, או זכויות שמתקזזות אחת מול השנייה בקרנות הפנסיה
התקנונים קובעים מנגנון של זכאות, מה קורה במקרה של זכאות כפולה. אני יכולה לספר לכם שמהשביעי לעשירי היו גם אירועים של פגיעת איבה שהיא גם פגיעה בעבודה, שהיא גם גורמת לאובדן כושר עבודה, שגם בהקשר הזה נדרשים לברר את הזכויות. לא ניתן לקבל גם פגיעה בעבודה וגם פגיעת איבה, ושיעורי קצבאות של נפגעי איבה מאוד מאוד נמוכים, ולכן בהקשר הזה גם נכון לברר איזו קצבה כדאי לבחור בה, ואיזו קצבה בעצם, איזה דרך, איזה מסלול נכון לצעוד בו, והבחירה בזכאות היא בחירה חד פעמית. זאת אומרת, ברגע שבחרתי, אני לא יכול להחליף אחר כך מסלולים, ואם בחרתי לקבל זכות במסלול של פגיעה בעבודה, אז אני אהיה זכאי לקבל את כל הזכויות שקשורות לפגיעה בעבודה. אני לא אהיה זכאי לקבל, לצורך העניין, לצורך הדוגמה, זכויות של נפגע איבה, על אף שמדובר בפגיעת איבה. אם בחרתי במסלול א', אני אצעד במסלול, באותו מסלול. זהו, אני מודה לכם מאוד מאוד על ההקשבה, ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים או עכשיו, או כמובן, אני נוכחת פה בפרטנרס, אז אתם מוזמנים להפנות אליי שאלות. אז תודה. רומי, אני רק רוצה להגיד לך, זאת אורית, הרצאה מצוינת, באמת, שאפו. אני השכלתי ואת מרצה בחסד. תודה רבה תודה לך. רבה. תודה. ביי, ביי ביי. תודה רבה, רומי. אני מצטרפת למילים החמות של אורית, היה נהדר לשמוע אותך. תודה. אז תודה לך. ביי ביי, להתראות, צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים, ביי.